רוצה שינויים ולא יודע ממה להתחיל? חולם על שעות עבודה גמישות? חושב איך לפתוח עסק עצמאי? אז הסרטון הזה בשבילך. הצטרף להרבלייף נוטרישן. מה זה הרבלייף נוטרישן? זה מודל עסקי מוכן שאתה יכול להצטרף אליו עכשיו. אנחנו יודעים איך לפתח את הכישורים שלך בעסק ולהגדיל את הרווחים האישיים. כשאתה מתחיל עסק בהרבלייף נוטרישן, אתה הופך לחבר עצמאי בחברה עולמית עם תוכנית רווחים של תמלוגים ובונוסים. רק אתה בוחר את הדרך בה תעשה את העסק שלך, אונליין או אופליין. לנו לא חשוב איפה אתה נמצא. אנחנו נלמד אותך לעשות את העסק מכל מקום בעולם. הרבלייף נוטרישן זאת חברה עם שם עולמי שקיימת כבר יותר מ-40 שנה. משרדנו פתוחים ב-95 מדינות בעולם. איתנו אתה תהיה חלק מקהילה של אנשים מצליחים. הרבלייף נוטרישן נמצאת בטופ 3 החברות הגדולות של מכירה ישירה בעולם. היא המותג מספר 1 בקטגוריית מוצרים לירידה במשקל. כחבר עצמאי של החברה שלנו תקבל חונך אישי ותמיכה אישית להתחלה מוצלחת. איתנו תקבל הזדמנות צמיחה. רק אתה מחליט כמה אתה מרוויח. חברת הרבלייף נוטרישן מייצרת יותר מ-130 סוגי מוצרים חדשניים בכל העולם. על פיתוח המוצרים הללו עובדים יותר מ-300 מדענים, מתוכם 50 רופאים וחתן פרס נובל. מיליוני אנשים בכל העולם משתמשים במוצרים שלנו. גם ספורטאים מקצועיים, אלופים אולימפיים, אלופי עולם וקבוצות ספורט. לחברים עצמאיים, החברה יצרה מערכת הדרכה ייחודית חינמית. אנחנו אוהבים לא רק לעבוד, אלא גם לנוח. איתנו תוכלו לבקר באתרי הנופש הטובים בעולם. שעות גמישות, רק אתה מחליט כמה שעות להשקיע בעסק. אין צורך בהשקעה גדולה, לא משנה מי אתה ואיפה אתה נמצא. אתה יכול להתחיל עסק ממש עכשיו, וגם אם יש לך ספקות, אנחנו נראה לך איך להתחיל. לא משנה מי אתה היום. מה שחשוב הוא מי אתה תהיה מחר.